נשיקות. כתבה ריקי זקן. נשיקות גדולות, נשיקות עגולות, נשיקות מתוקות. זה מה שאני עושה כשאני אוהב. אני נותן נשיקות. ומצייר נשיקות. גוזר ומדביק נשיקות בצבעים. נשיקות מעופפות. זה מה שאני עושה כשאני אוהב. אני נותן נשיקות. כמה כיף, כמה טוב. הנשיקות אף פעם לא נגמרות. נשיקות גדולות, נשיקות עגולות, נשיקות מתוקות. זה מה שאני עושה כשאני אוהב. אני נותן נשיקות.